הכל בסדר חברים, ברוך השם, אמנם נזק כלכלי גדול, נגנבו הרבה דברים וכולי, אבל מבחינת הפציעות ממש ניסים, אני כמעט לא קרה לי כלום, עוד חורים שהיו פה גם קשרו להם את הידיים, את הרגליים, אבל לא נפצעו רציני, בעיקר טראומה, אשתי נפצעה קצת, אבל ברוך השם כבר עברה טיפול והכל בסדר. כולם בסדר, רק נזק כלכלי גדול, וגם עכשיו נצטרך לעשות פה הבטחה רצינית על המקום, שזה סיפור של משהו כמו, עוד לא סגור, צריך להתייעץ עם גורמי הביטחון, אבל זה נע בין $1,000 ל-$2,000 בחודש, שהשם יודע מאיפה נביא אותם, אבל בעזרת השם. אז הכל בסדר ולא לדאוג.